ההכנה הגדולה ביותר לכל החיים האלה זה לזכות להיות בשמחת אמית. זה הכנה לראש השנה, לשבת, לכל החיים האלה. הכנה לפרנסה, הכנה למציאת הזיווג. הכנה לחיים האלה זה להיות בשמחת אמית. אומנם יש הרבה עצות. איך להיות בשמחה. אבל, מה שאומרים, הפנימיות, ההעצה הפנימית והנקודה הפנימית, איך לזכות להיות בשמחה, כשאדם יזכה להיות בשמחה ממש תמיד, תמיד. כי עצות, אז בוודאי שזה מועיל לפה, מועיל לשם, עצה לפה, כל עצה חשובה. אבל הפנימיות של מידת השמחה זה האמונה בשם. כשאדם זוכה שהקדוש ברוך הוא להם עליו, הוא נתן לו אמונה, אז הוא זוכה שהוא כל הזמן בשמחה. אם אדם אין לו את השלב הראשון שהוא בשמחה, הוא לא יכול לעשות שום דבר. תשובה, אי אפשר לחזור בתשובה. בלי שיש לך את השלב הראשון שהוא בשמחה. אי אפשר. כל הצלחת החיים, אם זה פרנסה, עבודה, שלום בית, איזה שלום בית? תשאלו על בן אדם עצוב, בורחת בבית. <laughs> מה אתה תעשה, בן אדם עצוב? או הפוך. אנשים דעה, מהעצבות נופלים לפחדים, לכל מיני פחדים, דאגות נוראות, מועקות כאלה, איסורי נפש. אני אומר להם, כל זה תדעו לכם, בגלל שאתם לא בשמחה. כי בשמחה זו אותיות מחשבה. כשאתה עדיין בשמחה, אז המוח שלו נקי. זה שהשלב הראשון של החיים שאדם צריך לעבוד עליו, אין בשביל לחזור בתשובה, אין בשביל כל דבר, קודם כל לעבוד על מידת השמחה. שאדם יזכה לשמחה. ואיך זוכים לשמחה? עיקר מה שזוכים לשמחה רק עדי אמונה. לזכור לשמחה תמידית רק עדי אמונה. שמחה שהתלווה את הבן אדם בכל מצב, בכל... כי החיים האלה, אדם צריך לעבור מה שצריך לעבור בעולם הזה. אתה רואה אנשים עוברים ניסיונות ונופלים, נופלים לגמרי. לכן מי ששמח תמיד הוא מצליח, ככה כתוב בספר המידות. לעומת זאת כתוב שמי שלא בשמחה, מי בעצבות, השם לא, אין עימו, השם לא איתו. לכן צריכים לדעת, השלב הראשון של כניסה לחיים זה שמחה. זה שמחה. ושמחה זה תוצאה של אמונה. כשאדם עובד על אמונה, מתחיל להאמין בשם, הוא זוכה לשמחה תמידית. מכל מצב הוא ידע לשמוח. בעיקר תמיד אנשים מבקשים ממני, שרוצים להיוושע, מהצרות שלהם, יש ניסויים, על מה לעשות תשובה? תשובה על אמונה. על מה אתה עושה תשובה? דבר על אמונה. שאתה לא חי באמונה שהכל זה בהשם, הכל זה לטובה. לעבוד על אמונה. זה דבר ראשון. מה שכתוב בישעיה. כי בשמחה תצאו, ובשלום טוב עלון, ירים וגבעות ‫פצעו לפניכם רינה ‫כל עצי סעדי אמה וכף. ‫בהרים וגבעות ‫פצעו לפניכם רינה ‫כל עצי הסעדי אמה וכף. כי בשמחה תצאו. על שמחה, איזה יוצאים מכל הצרות, מכל הגלויות.